ברוכים הבאים לגן לאומי כוכב הירדן. גן לאומי כוכב הירדן קיבל בשנים האחרונות תו תקן של גן לאומי שומר טבע, וזה הודות לכמה פעולות שעשינו פה שחשובות מאוד לשמירת המגוון הביולוגי המקומי. אבי, אז בעצם גן לאומי כוכב הירדן הפך להיות שילוב מנצח של טבע נוף מורשת. לגמרי, לגמרי. זה באמת אתר שמייצג באופן מאוד בולט גם את הנוף, גם את הטבע וגם את המורשת, וגם אגב כל הפעילות של הגן למשפחות, לקהל, מתעסקת בנושאים האלה. כשהגעתי פה לגן לפני כשש שנים, הצומח השליט והדומיננטי פה היה בעיקר של מינים פולשים. אנחנו דאגנו להוציא את כל המינים הפולשים. חלק מהמינים פה הם מינים מאוד מיוחדים, שהם אנדמיים רק לאזור שלנו. אבי, מה זה עושה לך כשאתה רואה צמח שלראשונה פורח פה, החזרת אותו? אני קופץ לשמיים, באמת. פעולה נוספת שנעשתה שקשורה לשמירת טבע היא סניטציה. פחים פתוחים, השפעה שזמינה לחיות הבר, גורמת להתפרצות של חלק מהמינים כדי למנוע מהם כניסה ואכילה של האשפה שלנו. אנחנו דאגנו להחליף אותם בפחים עם מכסה. פעולה נוספת שעשינו, שגם לה יש השפחות מאוד כבדות משקל על שמירת טבע, זה ריסוס. שטח הגן במשך הרבה מאוד שנים רוסס כולו ומנעו מצמחייה טבעית להתפתח ולצאת לאור. אנחנו הפסקנו לרסס, אנחנו נותנים לצמחייה להשלים מחזור, לעשות זרעים ואז להפיץ את עצמה. והתוצאה היא מרשימה, כי מי שמסתובב פה בחורף ורואה את המשטחים הססגוניים של הפריחה פה, פשוט מעורר התפעלות. המבצר נראה ללא משביעה ואנחנו לא מסבים לו בכלל נזק. זיהום אור משבש לנו ולבעלי החיים, משבש להם את השעון הביולוגי. התאורה לא גורמת לזיהום אור, היא לא מפריעה לפעילות של בעלי החיים. אנחנו גם פעילים בלילה, אז לכן חשוב שגם בעלי החיים שהם פעילים בלילה לא יהיה להם זיהום אור ושהדבר לא יפריע להם לשגרת החיים. אז גם כשמגיעים לפה בערב, התאורה לא גורמת לזיהום אור, היא לא מפריעה לפעילות של בעלי החיים. כל הפעולות האלה עוזרים לנו פה לשמור הטבע. זה לא דברים שהם בשמיים וזה לא כרוך בהרבה מאוד עלויות, זה רק כרוך ברצון טוב. להחזיר את הגן למקור שלו, זה לא בשמיים. לא, זה לא בשמיים בכלל. זה חזון. חמש שנים לחזון, למרות שזה עדיין שלבים, זה מדהים.